פשוט נחמד מאוד. מה? אתה בא לנו רק איך שהייתי ואתה לא נגיד את חומר הזה ותמידה אוהבים את זה, תקומה ראשונה או שנייה? אני יודע, אני יודע הנה אנחנו הגענו לבעל העסק. מה שקורך תדבר אותי? תגיד תקן. אני רוצה לבעל העסק ממך משהו, איזה מילה אחת. מי זה נעמה? מי זאת נעמה? קודם כל נעמה זה השם משפחה שלנו. זה עיראקים או תימנים? עיראקים. ההורים שלנו הגיעו בשנת 56 לארץ ישראל, ארץ הקודש. עכשיו הם שומעים אותי, יש לי קול גבוה. וכשההורים שלי הגיעו לפה, כשההורים שלי הגיעו לפה, שומעים. אז מדינת ישראל הייתה מדינה מאוד צעירה, והם באו מבית שהיה להם שברולט. אז ב-56 מי שהיה שברולט הוא היה שגריר אמריקאי או שגריר אירופי. ואבא שלנו, אמא שלנו הגיעו מלמעלה למעלה עד למטה למטה, ובאו לפה לשכונת התקווה. וכולם אמרו שהם כולם עבריינים פה, ואבא שלי ואמא שלי לא עבריינים, ולא גנבו ולא לקחו מאף אחד, נתנו מאף אחד, עשו. קמו ועשו מעשה והקימו העסק. זה לא היה משהו בשביל לעשות עבריינות, כי הכי קל להיות עבריין. דאגו ללמד אותנו, דאגו לתת לנו חינוך, דאגו לתת לנו השראה. כשהגענו לצבא, דאגו לשלוח אותנו ליחידות הכי מובחרות. כשסיימנו צבא, דאגו לתת לנו לימודים אקדמיים. וכשסיימנו, רצינו לחזור לפה, לעסק המשפחתי שהגדלנו אותו לבינתיים. המשפחה שלנו חזרה למקום שהיא הייתה פה בעירה. אבל את הדבר היחידי שאנחנו יודעים, שאם בן אדם רוצה לסגור את הפערים החברתיים שקיימים במדינה הזו, זה רק דרך החינוך. אפשר להעביר הרבה כסף מהרבה מקומות. אנחנו מדינה מספיק חזקה בשביל להתמודד עם הכל, אבל רק עם דבר אחד אנחנו לא יודעים להתמודד, זה לתת לילדים שלנו חינוך. וצריכים לתת חינוך, חינוך הכל מתחיל מילדים בבית הספר היסודיים. לקחת את המורים ולתת בית המורים הכי טובים שיש, ואיתם להתקדם קדימה. ומורה זה לא מורה שבאה לעשות השלמת הכנסה בשביל 4,000 שקל, אלא מורה הולך, בא לפה בשביל להוציא מזכורת ולחנך את הילדים מבוקר עד ליל. איזה מדינת ישראל לא הבינה? איזה מדינת ישראל לא הפנימה? לא, אף אחד לא רוצה להיות פוליטיקה. יש לך קרמבו? יש לנו פה הרבה ילדים, ואנחנו רוצים את הילדים האלה לעלות למעלה, את ילדי השכונה שלנו. זה מה שמעניין אותנו, אנחנו רוצים לתת להם חינוך. ואתם הולכים להיות השגרירים שלנו בשביל לתת חינוך לילדים, בשביל לסגור את הדור, את הפערים החברתיים. לא באנו לפה, לא עבריינים, אתם תקפטים את האנשים. כי אני עברתי לחיפה, בגלל זה פה עבריינים. אתם לא, אתה יכול לבוא להצטרף אליי. לא, כשאתה באת אני עברתי לחיפה. אנחנו לא נושכים פה, אתם תראו את האנשים פה, אתם חוצבת מעולה, כמו אנשים מעולים, אתם תראו את ילדי השכונה ותהנו. אוקיי? יאללה. חברים, אני ציינתי את זה לפני חודש שנים, אני לא הגעתי לפני חודש, אבל יכול להיות, אתם מזלכם. כן, בו יש! יש לו שם, קוראים לו תמיד. מה שהוא אמר פה? מה שהוא אמר? שמפריע לו על הסירים החמות האלה שעושות מעלה את חוד הבית. שבהם אנשים, כמו שאמרת, דין, מלחמה,
יש לי את הדבר הזה שאתה רוצה להגיד לנו היום?
אומרים? השם הולך לפנינו. השם הולך לפניך, תודה רבה. ואני אגיד לך משהו, אדון עופר. לפני כמה ימים יש לי מודע בשם אילנה, אנחנו ממשיכים ישר רבותיי. הרחוב הזה הוא רחוב שנקרא רחוב אצל, וגם בצד שמאל, בצד המזרחי, אנחנו רואים את שיפוטי התקווה, ובהמשך הרחוב הזה מלא במסעדות, אם זה מסעדת הוואזי, אם זה לאבילי, אם זה נוספים שידועים בשכונה הזאת, שחלקם הגדול שומר על כשרות, חלקם לא, בעיקרון לא פתוחים בשבת. יכולים לשמש את אותם אנשים שמגיעים לא, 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 איפה ראית? קנאים, הנה קנאים. אריה, ספר לנו משהו. אני לא מהשכונה. איפה אתה? אני גם רוצה לך.
שאלה? הגעת לכאן. בזכות השכונה? המשפחה שלי חבר שלי מגיל ילדות. חברה שלי גרה בסעלה. אוקיי. כל הכבוד. אז אתה בא לכאן כל יום? איך אתה מעביר את היום? קם ב-12:01. כן. אפשר לדבר עם אופנוע, עוד חברים. אוקיי. אחרי תשמור, אני בא להסיבוב אותך. טוב, נתראה אותה, אני כל טוב למעלה. הגיעה בחורה אחת, שאני מבין את הטלית הכי גדולה שיש לנו בחנות.
אמרתי, למי את צריכה את זה? מה זה משנה? תביא לי את הכי זול. אמרתי, תראה, אני לא יודע מה לתת לך, כי צריך להתאים את התווית לגובה של הבן אדם. אז אמרת, שמע, אני אתבייש לספר לך, אני לא דתייה, ואבא שלי כבר המון זמן מבקש ממני שאני אסע לעזרה אחת בירושלים שיברך אותי שאני אתחתן, כי אני כבר בת 35 ולא נוסעתי לגבוד. אז היום נסעתי לרב, הרב אמר לי, אם אתה צריך להתחתן מהר, תקני תווית ותשים את זה בארון. אז אמרת, שמע, אני לא רוצה להוציא הרבה כסף. תביא לי את הכי, תביא לי את הכי זולה שיש לך, כדי ש... רק בשביל הסגולה, אף אחד לא הולך לדרוש את זה. תביא לי את הכי קטנה, הכי זולה, ושם את התמנים בחבות, אמרה, תביא לי את הכי קטנה, יבוא לך עם חתן קטן. עכשיו היא נבלה, כי הייתה גבוהה, אז היא אומרת לו, מה אני אקח? הוא אמר לה, תקחי מידה 60, אמרתי, כמה זה עולה? אמרתי לה 240 שקל, אז אמרתי, אתה יודע מה, נסעתי עד ירושלים. בוא תביא לי מידה, אני אגמור עם זה. אני אביא לה את הטלי, בדיוק הטלפון מצלצל, התקשר אחד מחולון שגם עובד את השמשי קדושה, והיינו פעם קונים באחד, אז אמר לי, יורם, מה אני כבר? בן, אני רוצה לשאול אותך. איזה בן אחד ביישן, מכיר את הבחורה טובה להכיר אותה? אני אומר לו, תשמע, במקרה נמצאת פה אחת שגם אני מחפשת אותה, אתה רוצה לראות אם היא מתאימה לו? הוא אומר לי, מה היא עושה ומה היא מתעסקת? אמרתי לו, תשמע, אין לי מושג, אם אתה רוצה לדבר איתה, אני אשאל אותה אם היא מעוניינת. אז הוא אומר, תשאל, אולי זה משמיים. אז אני אומר לו, תשמעי, יש על הקו חבר, מחפש את הבן שלו שיתוף, אתה רוצה לראות אם זה מתאים לך? אז הוא אומר, תגיד, מה אתה עושה לי בושות? מה, אני ביקשתי לך חתן? אני רוצה לתת את הטלפון, ואני אדבר איתך. אני יודע, אתה רוצה לשאיר את המספר טלפון שלה? תשאיר את המספר. תשאיר את המספר. אחרי איזה ארבעה חודשים, אני נכנס לחנות. אמרתי, שלום, מה נשמע? ואתה אמרתי לה, בסדר, מה צריך? אמרתי, שמע, אני שמעתי את הטלי. אתה זוכר אותי? אמרתי, נו, מה קורה? אז הוא אומר, שמע, הוא התקשר אליי, יצאתי עם הבן שלו, אמרתי לו, מה? יוצא לי הזמנה לחתונה. אבל אמרתי לי, תשמע, יש לי בעיה עם הטלית. אתה אומר למה, הוא כמעט 2 מטר. אמרתי לה, אין בעיה, תביא, אני אחליף. אמר לו, לא, אני לא מוציא ים בארון, שלא יקרה שום דבר. מישהו עלה ופרסם, היינו בחתונה שלהם, מישהו עלה ופרסם את הסיפור הזה בעלונים פה של בתי הכנסת, זה שבת, אז ביום ראשון בא לחנות, עומדת פה בחורה, אומרת, תגיד לי, מתי אתה פותח? אמרתי לה, ב9:30, למה? אני לא יודע, ככה ב8 בבוקר. אמרתי לה, מה צריכה? אמרתי, תגיד, הסיפור של הטלית זה היה אצלך? אמרתי לה, כן, אז תביא לי בדיוק אותו דבר מה שאתה עושה. אמרתי, אין בעיה. בקיצור, אני מביא לה את הטלית, אז היא שילמה לי, והיא ניגשת למדף של הספרים פה, לחפש איזה ספר. אמרתי לה, תגיד, את מחפש איזה ספר מיוחד? היא אומרת, לא, אני מחכה שהטלפון יצלצל. אמרתי לה, תראי, אני לא יודע אם זה עובד כזאת באותה צורה, אבל אני מכיר פה שטחנית אחת שמתעסקת ללא תשלום בשיתופים. גם לה יש טליתות? קיצור, התקשרנו אליה, היא סיפרה שהיא תדבר איתה אחר כך, היא חזרה אחרי כמה זמן, היא אומרת לי, תשמע, אני מתחתנת. עכשיו באה אליי איזה אימא אחת מפה, אומרת לו, יורם, אני חייב לספר לך סיפור, לפני כמה זמן הבת שלי ראות, היא תסע לך לחרוב, ואמרה, אני רוצה להתחתן. אמרתי לה, מה זה קשור אליי? אני נשוי. אמרת, לא, קראתי את הסיפור של הטלית, תביא לי גם. אז אני אומר, איזה טלית את רוצה? אז היא אומרת, למה, מה יש לך? אמרתי, תראי, יש עם פסים לבנים של לוקחים הספרדים, יש את השחור של לוקחים האשכנזים, יש את הכחול של המרוקאים עולים, יש את השחור העבה של התימנים. אז היא אומרת, מחפש את האשכנזי, תביא לי את ה... אני יוצא לה, ואיזה גודל? היא אומרת, אני מחפש את מישהו 1.70 מטר, ואני אומר בראש, היא חושבת שאני מוציא לה את החתן מהמדף. אומרת, רק תעטוף אני הולך להתחתן איתו מבית העיר, אשכנזי בגובה 1.70 מטר. והיא אומרת לי, תשמע, אחותה גם קנתה טלית, אבל יצא שום דבר לא זז. אמרתי לה, רגע, איפה היא קנתה? הבאתי לבית חב"ד בחולון. אמרתי לה, מה את רוצה ממני? שתלך אליהם. עכשיו, דרך אגב, זה התפרסם בערוץ בעיתון בשבע, שלא... היא אמת, אמיתי. הוא יאשר. מה זה משנה? זה סיפור יפה. קיצור, זה התפרסם בזה של עודד מזרחי, אז מי שהתקשרה אליי, אומרת לי, תשמע, אני כבר בת 45, עשיתי את כל הסגולות בשביל להתחתן, ושום דבר לא עזר. כשקראתי את הסיפור שלך, אני מוכנה לבוא לקנות, רק תבטיח לי שזה יעבוד. אמרתי לה, תראי, אני בסך הכל מוכר, אבל אם את רוצה, אני אתן לך את הטלפון של השטחנית. אומרת לי, תשמע, אני מחפש את מישהו מיוחד, בדרך כלל הוא לא מגיע לשטחנית. מה את מחפשת? אם את תראה, אני צריכה קודם כל שיהיה או רופא או עורך דין. היא הביאה לי רשימה, אמרתי לה, תראי, כזה דבר, פחות פחות 5 טליתות. איזה דרישות. עכשיו, יש איזה אחת פה שאני לא יודע מי זו, שהיא עושה הפרשות חלב, לכל מקום שהיא הולכת, היא אומרת, מי פה עוד לא התחתנה, שיקנה טלית, אבל רק אצל יורם. אבל צריך לתת לה אחוזים. אז מי שהגיע מנתניה, בסדר, תראו את החנות השנייה, כי מאוד לא יודעים את הכתובת, אני אומרת לו, איפה יורם? אז הוא אומר, הוא לא נמצא, אבל תגידי לי מה צריכה, אני אביא לך. אז אומרת לו, לא, אבל אני אמרה שאם אני לא תעבוד, אז יורם בעצמו צריך לתת לי. אז מישהו אמר לה, עליתי פה קצת יותר למטה, אז היא באה אליהם, תגיד, קוראים לך יורם? אמרתי לה, כן, אמרתי לה, הרבנית גולה שלחה אותי, תביא לי טלית, אני רוצה להתחתן. אמרתי לה, בסדר, אין בעיה, אז הבאתי לה טלית. אוקיי, רצו שלי חתני השנה, זה אחד שקונה פה כיפה. אמר לה, תראי, אם לא אכפת לך שאני אתערב, אני יכול להציע לך את אחי. אז היא אומרת, רגע, עוד לא שילמתי, כבר זה עובד.
כבר יש עוד כמה ספרי. אני רק רוצה לומר לך. אתה עוד מעט תעבור אצלי חניכה ותעבור להיות מורה דרך. יא בבא יותר טוב. הוא אמר לי לפני כמה שבועות שמי שיקריא את הליטות פה יקבל 20% הנחה. בדיוק שאלתי אותו, ממה אתה מתמודד? יורם, בגלל זה אתה גר בחובה שלך. חבר'ה, מאות כפיים ליורם. בשנת 1936, כאשר המאורעות פשוט באזור המזרחי, ממזרח לנו, היה היישוב סלמן שישב על האדמות, על השטחים של השכונה יד אליהו, ושם הם התבססו. כאשר ההגנה וכל המחתרות פשוט חתרו למגע נגד התושבים הערביים שהסיקו ליהודים שהיו פה. ב-1948 היה תקרה קשה מאוד של אותם אנשי צלמה, אנשי לוד, אנשי רמלה שהגיעו כתגמורת למקום הזה, ובהשתתפותם של אנשי לחי, אצל והגנה, מכאן השמות שנישאים על הרחובות הראשיים של השכונה, שכונת התקווה. השכונה בפי האנשים שגרים פה נקראת שכונה, בלשון של העיראקים, שכונה, ככה כל אחד יודע אם זה שכונה, זה הכוונה של שכונת התקווה. ניסים. חברים, אנחנו... שלום אדוני, מה שלומך? בוא, אני צריך אותך שנייה, חכים יש לך דקה אחת. חברים, פה קרמלה, פה המסעדה של קרמלה, ואני רוצה להגיד מילה, בואו בבקשה. קרמלה זה, אתם רואים, מסעדה קטנה, חמודה מאוד מאוד, והיא התחילה ממש מאפס, נכון אדוני? אתה רוצה לספר לנו משהו על קרמלה? בבקשה אדוני, תראה כמה אנשים יש לך, לא כל יום יש לך את האנשים האלה. תיירים שהגיעו ברגל. אוקיי, אז כן, בואו. כמו שאומרים, התחלנו מקטן. תסתכל עליי, עכשיו. התחלנו משני סירים. שני סירים, לאט לאט, מסעדה ביתית, זה לא מסעדה מסחרית, מסעדה של ממש אוכל בית. לא שומעים אותך, אנשים פה מבוגרים. זה אומר שזה מסעדה של אוכל של בית, מסעדה צנועה, לא מסעדה שמתיימרת להיות איזשהו גורמה או משהו כזה. אוכל פשוט, אוכל של בית, אוכל טבעי, כמה שיותר. זהו, זה אנחנו. ותגיד, מתי אתם פותחים בבוקר? ב-5 בבוקר כבר פתוח לאנשים. כמה סירים יש לכם פה? 13 סירים. ומה יש בסירים? יש מרק בשר, יש מרק ראש, בשר ראש, יש זנב, יש רגל, יש עוף, יש ריאות, יש ביס, זה הציצי של הפרה, יש שועית, יש מורד, הציצי, העטין של הפרה. אוקיי, ואתה יכול להגיד לי משהו טוב שקרה לך השבוע? משהו טוב? כן. שהכל יצא לי מוצלח. יפה מאוד. אוקיי, תודה רבה לך, אדוני. אתה קשר? אוקיי, אז זה קרמלה, חברים, קרמלה. קרמלה מגיעה לכאן כל יום, אישה כבר מבוגרת בשנות ה-70. שני שולחנות שהתחילה מאפס, יש פה עוד שני שולחנות וחצי פה, ואנשים פה עומדים בתור. היא מגיעה לכאן כל יום ב-5:30, מכינה את אותם 10 סירים שמעולים בכל טוב, ואנשים פה עומדים בתור, במיוחד בשעות הצהריים, באותם העסקים שנמצאים פה, באים או שלוקחים או שיושבים כאן, או שמתיישבים פה אותם שולחנות בודדים שנמצאים פה. תימני, אמרתי תימני, כן, תימני. אוקיי, אנחנו מתקדמים הלאה. קשה, אבל אין אותו זה. אז איך אני מביא את הבת שלי? מה? לא. אנחנו מתקדמים הלאה. כן, כאלה, שבא לבית או משהו קשה. כן. זה מקום קטן. ולכן? אני סומך. כן. Thank you.
עובדים של השם. כן? כן, השבוע עם לחם עיראקי לסוגיו השונים שנותן מענה למי שאמרתי למסעדות שתפעלנה במהלך הזמן גם נפתחו פה חנויות חדשות נושא של החנויות של הלחמים פה ממש בגלל זו תקופה אנחנו מגיעים עכשיו לפינת רחוב לחי. הרי דיברנו על מספר רחובות שהם מתחמים את השכונה, רחוב לחי, ההגנה ועצל. אנחנו נמצאים פה סלטי משני, פיתות עיראקיות, פיתות חלביות. טוב, אלי, קדימה. רבה בסיבה זה מפעל לקרח? כן. עכשיו אנחנו נגיד לך. בזהירות ובמעבר חצייה
אנחנו נמצאים ממש בקצה של שכונת התקווה, בחלק הדרומי של השכונה, ואם אנחנו נסיט מבטנו דרומה, אז אנחנו נראה שני מבנים. המבנה הימני הוא בית ספר שנקרא בית ספר אמיר רמב״ם, בית ספר שמונה כ-300 תלמידים בשכונה שמאפלט, שהתלמידים הם בני השכונה, בית ספר ממד, בית ספר ממלכתי, והבית ספר השני משמאלי, בית ספר חורב, בית ספר שהוא בית ספר לחינוך מיוחד שמונה 99 תלמידים בעלי מוגבלויות והפרעות כאלה והפרעות, שהם באים מחדרה עד גדרה כל יום בהסעות כאלה ואחרות. לכל כיתה בכיתה יש שני סייעות, מורה מלמדת שלוש קומות. ולפני מספר ימים שהייתי לבית הספר הזה דיברתי עם המנהלת, והיא אומרת לי, תשמע, זה מלאכת קודש, כל כך קשה מאוד. אמרתי לי, למה? אז היא אומרת, תשמע, לפני כמה ימים אחד התלמידים כנראה שלא לקח את מה שהיה צריך לקחת בבוקר, את הריטלין או משהו דומה לזה, והוא פשוט היכה אותי, והיכה את אחד המורים, ועד עכשיו המורה פשוט שוכב בבית החולים בתל השומר. אני אתן לכם דוגמה של מה במקרה הזה שאנחנו רואים את השכונה הזאת, שכונת עזרא, מחוץ לשכונת התקווה, שהמורים בבתי ספר מתמודדים איתם. אני לא מדבר על האוכלוסיות החדשות שנכנסו, שעוד מעט נדבר איתם בהמשך לרחוב. בעיריית תל אביב יש לנו 17 בתי ספר לחינוך מיוחד, בצפון, בדרום, במרכז, אם זה בית ספר הצורי, בית ספר מעלה. שכחתי לומר לכם משפט אחד, שעמדנו ליד בית דני, בית דול ואולם הספורט, באזור הזה, קצת יותר פנימה, היה לנו בית ספר שנקרא בית ספר במעלה, והוא גם כנראה חטף גם אחד מהאסקדים שהיו באותם, ב-1991, בית הספר הזה נהרס, ואז נאלצנו עיריית תל אביב לבנות בית ספר חדש, והוא נבנה בשכונת ברחוב נגב 31 בשכונת יד אליהו, גם שם זה בית ספר לחינוך מיוחד, בעלי מאפיינים שונים מבית הספר הזה. זה בית ספר דתי, כי זה חורב, בית ספר דתי. שני בתי הספר האלה הם שייכים לזרם הממדי, בית ספר ממלכתי דתי. בית הספר יש לו בעיות תשתיות עם קונסטרוקציה, והוא אמור לעזוב בעוד כשנה שנה ומשהו את מקומו לרחוב בוסם שנמצא בהמשך לרחוב. אז עד פה זה שכונת התקווה, זה הרחוב שאמרתי, רחוב לחי, והמשך הוא רחוב שנושא את שמו של הרמטכ"ל בר לב, ליד שר המשטרה אם אני לא טועה אחר מכן, ובהמשך אם אנחנו רואים את הבתים האלה, זה שכונת הארגזים, או שכונת עזרא שנמצאת מולנו. שכונת הארגזים היא פשוט השכונה שנמצאת מדרום, מדרום מזרח לנו, ושם אנחנו לא נהיה, אנחנו רואים רק את הדוגמה של הבתים האלה, שאנשים גרים פה עשרות שנים, ויש קושי רב מאוד מאוד לפנות אותם ולהקים פה, יש כוונה, יש העירייה מתכננת פה, אבל בין תכנון לביצוע המהלך הוא ארוך מאוד, וזה לא פשוט להוציא אנשים, כי פה יהיו קרבות, דוגמת קרב שהיה לנו לא מזמן ברחוב משה דיין, שהעתיקו שם כמה צריפים, וזה עלה במבצע, דוגמת מבצעים שאנחנו שומעים עליהם בחדשות. אבל ברמה העקרונית יש תכנון למקום הזה, ובעתיד אני מניח ש... לא יודע מתי בדיוק, אבל אני מניח שגם יהיה שינוי. השכונה הזאת היום היא כמעט שכונת עזרא מאכלסת את מרבית התושבים שהגיעו לכאן בשנים האחרונות, אותם אלה שמאכלסים את בית ספר הירדן שעוד מעט אנחנו נראה אותו, אנשים שהגיעו מסודן, מאריתריאה, אנשים שפליטים כאלה ואחרים שלפעמים שינו קצת את מצבה משכונת שפירה, משכונת נווה שאנן ומהשכונות הדרומיות והגיעו לכאן, מוצאים עבודה במסעדות ובמאפיות והם הופכים להיות חלק רגיל.
רגיל מהתושבים שנמצאים בשכונה הזאת. יש לו מהלך קשה מאוד שמוליך חבר המועצה שלמה מצלאוי על מנת להפחית את הלחץ שקיים בשכונה הזאת, כי זאת חומר נפץ, פינה חברתית, תרבותית, מה שהולך פה. וימים יגידו, נראה בדיוק איך ההתמודדות בנושא הזה. בתחום החינוך יש כבר בעיה שעוד מעט נדבר עליה ליד בית ספר היום. אז בואי איתי מבקש. שכונת שפירא היא שכונה שנקראת על שפירא גצל, שנבנתה גם בשנות ה-30, שנמצאת כבין מערב לנו, בצמוד לתחנה המרכזית הישנה. רחוב סלמה ורחוב ליד בית ספר שורשים. חברים, יש לנו אחד מהאנשים שאני... אל תוותר. אנחנו פה הזמנו כמה אנשים פה לסיור הזה, זה היה צריך לקחת הרבה זמן. אחד מהאנשים היא המשתתפת, היא רוצה להעביר לנו חוויה משתפת מה היא עברה פה באחד מבתי הספר. בבקשה, איך קוראים לך? שמי ורדה, ובמסגרת כשזכיתי לפנסיה עבדתי באומנות משקמת. באיזה בית ספר? פה בבית ספר נועם. אני הייתי כמה חודשים פה עם ילדים בפרויקט של יצירות מפלסטלינה, שמספרים ביצירות את החיים שלהם. והסיפורים שעלו זה באמת אותם סיפורים שיאיר סיפר, כל הקשיים החברתיים, הקשיים המשפחתיים, הם הושמו על חיות ויצאו כאן דברים שבאמת, אנחנו רואים שבית הספר מתמודד, המנהלת עם משהו יוצא מן הכלל. הייתה, היא עזבה כבר? כן, כי זה היה אחרי 30 שנה עובדים. לא, אז הייתה צעירה יותר. הייתה, גם אנחנו היינו כאן. פנים, העבודה שהם עשו עבודת קודש. והילדים מקווה שלפחות אחוז מסוים מהם ישתקם וייצא מהחיים שלו. בצד העניין שאומרת הגברת, אז בבית הספר לחינוך מיוחד, אחת מהשיטות של הלמידה היא החוויה להתעסק עם בעלי חיים, זה ארנבות, שפנים ונחשים וכל הסוגים האלה, ובין היתר יש להם מטבח שהם מכינים את הסלטים בבוקר ואת המאפים. עיריית תל אביב מעמידה להם את החדר על כל הצרכים, והם פשוט כתוצאה מכך הם גם מעסיקים את עצמם וגם מכווינים את העיסוק שלהם לכיוונים טובים. אז אנחנו נמשיך לדבר איתך בינתיים. שלא למי, מתי? כשעשיתי את זה. ופה העירייה וסיום משרדי הממשלה וכולי, כאשר דוד לוי היה שר השיכון, הושקעו בשכונותיה של תל אביב כמו בשכונותיה האחרות של מדינת ישראל תקציבים רבים מכספים שנתרמו מכל מיני מדינות. עד זה היה בתקופתו של ראש הממשלה בגין, עד שהקופה פשוט הסתיימה ולא היה עוד אפשרות לתת את המענה. וזה אנחנו רואים את הנקודות האלה בהן השקיעו, כי כל הרחובות האלו היו רחובות שהם לא היו נגישים, היו עפר בגשם, ללא ניקוז. וזו הייתה אחת הבעיות. בסופו דבר מערכת החשמל הייתה נופלת כל הזמן, היו הצפות ופשוט נתנו את הפתרון הראוי לשכונה הזאת כמו יתר השכונה. רק כשתנו חדש יחסית, לא? רק כשתנו. אין לך, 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 אין ל
תמתינו בבקשה. פה אנחנו פונים כאן ממינה. מה עם הפרחה הזו? רגע, הכל יהיה. אני אגיד לך לא, אני חושב שאני אקרא, אני גם אקרא, אני חושב שאני חבל על הזמן. אבל אלה של הבתים המתאים לא מתגרפו על הלב. יכול להיות שהם עשו רחוב, יכול להיות שהם בית פרקים גם, לשלם, יותר, עולה, יותר, שלם, יותר, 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 באמת בשכונת עזרא, השכונה הזאת שלא ניגשנו אליה, היא פשוט שכונת תקווה תוכבת אותה, בעבר כביש איילון נפתח ופשוט נתן מענה לכל האוכלוסיות, אז כתוצאה מהבנייה היו בעיות גדולות מאוד מאוד, היו בעיות גדולות מאוד בכל הנושא של הניתוזים, וכאשר הגשם היה מתחיל בחורף אז פשוט הבתים היו מוצפים והיו נגרמים נזקים גדולים מאוד מאוד לבתים, וזה היה נורא מאוד, עד שהעירייה וגופים נוספים תשתיתיים לקחו את המשימה לידיים, לקחו את המשימה לידיים ולמה שכונות אחרות ביפו, ופשוט הם פעלו למנוע ולמזער נזקים בשכונה הזאת. מולה? תקשור לשם בבקשה. אני אצלם ואז... כן, אני אתן לך לצלם, אני אתן לך, אין בעיה. המזרחי של שכונת התקווה, וכפי שהיה כתום בתוכנית של אמיתי, אמרנו שאנחנו נעבור גם ליד הבית של אופרה חזה. אז הנה הבית של אופרה חזה, ההורים שלה, בית ילדותה של אופרה חזה. בואו תפתחו וכשאתה מעגל אל תסתירו, בבקשה גם אתה. אופרה חזה, זמרת ישראלית ובינלאומית, תשי"ז, תש"ס, 1957-2000. היא פה גדלה, רצו לקרוא לה בת שבע. למה בת שבע? כי היא הייתה שביעית במשפחה, ואז האחיות שלה אמרו מה פתאום בת שבע, נקרא לה שם אחר, ואז קראו לה אופרה חזה. חזה זה אזור בתימן, חז
אז זה אזור בתימן, וכאשר הם הגיעו לארץ, הוסיפו את ההי, וכמת, תעלו בבקשה מהכביש בבקשה. תעלו בבקשה מהכביש. אופרה גרה בשנות ילדותה פה, הייתה זמרת פה, זכתה בפרסים רבים, קולה ניגן בכל מיני אולמות בארץ ובחוץ לארץ, ובגיל 41 היא החזירה את נשמתה לבורא עולם אחרי שחלתה. הבית עדיין בידי המשפחה? הבית הוא בידי המשפחה, אם אני לא טועה, גרות פה שתי אחיות שטרם נשואות פה. והיא נפטרה בגיל 41 43, תודה על התיקון. ולזכרה הקימה עיריית תל אביב גן שעוד מעט נראה אותו עם התמונה שאתם ראיתם כאשר נשלחה לכם התמונה. אז היא זכרה ברוך שלו. אני פה אנחנו נמצאים עכשיו ממש בחלק המזרחי שגובל, שפשוט מתחם את שכונת התקווה. הרחוב הזה, הרחוב המזרחי הזה מולנו, זה נקרא בית הספר הגליל. גליל, דיברתי לכל הרחובות שנמצאים לשמור. אנחנו נמצאים על... שנייה אחת, כמו אחרים. הכל אתם תראו. שנייה אחת. סגל התקווה? כן. ידעת פה? לא, הייתי בסדר. אתה רוצה לספר לנו משהו? לא. אני לא תיארתי. טוב, חברים, אנחנו נמצאים ממש בפאה המזרחית של שכונת התקווה. אנחנו עוד כמה דקות נסיים. השכונה, הגן הזה נקרא גן התקווה. ממש עבר שדרוג יפה מאוד עם שבילי גישה וכו'. בחודשי הקיץ אתם רואים פה את הבמה שנמצאת מימיננו, היא פשוט פה עושים כל מיני אירועים ומופעים של השכונה, במיוחד באירועים רבי משמעויות ומשתתפים. בית הספר שנמצא ממש מימיני נקרא בית ספר הגליל, שבעבר הוא החלט חלק מהתלמידים שנמצאים פה בבית ספר הזה שעוד מעט נעבור לידו, וכולו יהודי, לעומת שהבית ספר שנמצא בסמוך שהוא כולו מכל מיני מדינות, אם לא יודע, 15 מדינות. אז בואו נעלה לגבעה. ולומדים פה 3 שפות. לומדים פה 15 שפות, גברת. 15 שפות, ויש לנו עוד בית ספר אחד שנקרא בית הספר קמפוס ביאליק ברחוב העלייה 44, ששם מגיעים מ-30 או 50 מדינות, 50 מדינות, 50 מדינות, 50 סמלים, 50 אירועים בכל החגים שלהם. ואיזה שפות? בעברית, בעברית. בעברית. כי אמרו לי שיש 3 שפות של ה... יאללה. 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 יא
התחולל אחד הקרבות הגדולים ביותר ב-1948 נגד שכונת צלמה שהייתה פה באזור הזה בין אותם שדות ואותם עצים שהיו פה. לא הייתה שכונת יד אליהו שאנחנו רואים אותה מולנו, אחד, או שכונת חן, או שכונות אחרות שהן ממזרח לנו, שכונת כפיר, בית יעקב, אל נקווה ואחרות. וכל האזור הזה היה אזור עם קרמים ויער וכו', והערבים היו ממש בכל האזור הזה. ב-1940 שמתחילה המלחמה, ואותו עם ציבור יהודי שהיה גר באזור שכונת התקווה עמד בפרץ. הערבים באו עם כוחות מתוגברים מרמלה, מלוד, ממקומות נוספים, ניסו את מזלם, אבל פשוט מזלם לא צלחה, ופה היה קרב גדול מאוד מאוד. נהרגו לנו לא מעט אנשים פה, דוגמת מה שקורה לנו היום, ופשוט האנשים עזבו ופשוט השאירו את המקום הזה, ועד בשנות ה-50 וה-60 הקימו את השכונות החדשות יד אליהו, שנמצאת מצפון לנו, שכונת כפיר בשנות ה-70, ושכונות היותר מאוחרות בשנות ה-80 וה-90. לא היו כאן גידולי תפוזים, גפנים לא נראה לי. גם תפוזים, לא, גפנים לא היו פה, גפנים היו יותר באזור הקריה בתל אביב. כן, היה את השומץ. אני אחת אני עוד ראשון. תודה. שים עוד אור, שים עוד אור. אתה שם הרבה אור, זה רואים יותר טוב. אנחנו הגענו פה, חברים, לגן התקווה, גן תקווה של שכונת התקווה. פה עיריית תל אביב, כשנה אחרי מותה של אופרה, הקדישה את הגבעה הזאת לזכרה, בת השכונה, שביעית במשפחה. כמו שכתוב פה, אני קורא מהפוך, הזמרת שהטביעה את חותמה על הזמר העברי והבינלאומי. אני חושב שכל מילה פה בסלע שהיא אומרת, וגם אנחנו רואים פה את המילים של השירה של רבי שלום שבזי, הנה עלו דלתל דידים, ומי, מישהו ביקשתי ממנו שישמיע לנו את השיר הזה, וגם אנחנו נתקרב. זה אתה רוצה דווקא? כן. ייקח קצת זמן, השיפים שירים, קשה לרצות. אוקיי, אז זה... אני אגיד לך, איזה יפה. זה גם מהו, כל האזור הזה. זה הפיקוסים, זה הפיקוסים, אבל הוא לא פיקוס אגרסיבי. זה לא, זה סוג אחד של ה... אוקיי, בבקשה. תצלם את הרשימי, תצלם את המפתח. בסדר. אתם שומעים רבותיי? כן.
תודה רבה רבותיי. נו? תודה רבה, ואני ברשותכם רוצה לבקש לזכרו של מאיר בנאי שנפטר לפני שבוע שתשמיע לנו את השיר שפשף. כן, אז גם לחבר משהו בין בין אופרה לבין מאיר בנאי, שמאיר בנאי כל ימי חייו הוא פעל בתחום השירה, הלחנה, ואני חושב שזאת תהיה אבדה גדולה לזמר העברי. אז נשמע את השיר הזה, ואנחנו נתקדם לתחנה האחרונה שלנו. גם היה נס. כמה הוא היה? בין 40 ל-50. לא. כפיים רבותיי. הרבה פולים למטה. לא, עושים את זה למטה. לא שומעים. אני רואה אני, אני חושב תמיד, שהכוונה נותנת אמונה. שעות כפיים רבותיי, חבר'ה, לא עולה כסף! לא עולה כסף, שעות כפיים! יפה מאוד למטה, כל הכבוד לכם! אנחנו ממשיכים על הרבותיי לתחנה האחרונה שלנו. אריה, איפה אתה? בוא תצלם כבר תמונה אחת. אין לו. יש לו. אנחנו חוזרים לכיוון השוק. אני רוצה פשוט לציין נקודה חשובה
בכל מה שקשור בתחום החינוכי של תלמידי השכונה. אנחנו פשוט נעבור עכשיו ליד בית ספר שנקרא בית ספר הירדן, וברחוב מושיע פה, הרחוב הזה הוא רחוב מושיע, והגנים שנמצאים פה בסמוך, ארבע כיתות גן שהן מפרדות מבית הספר. אני אסביר לכם את התופעה החינוכית שקורית בשנים האחרונות בשכונה הזאת. בוא נתקדם עוד 2-3 מטרים פה. אתה יכול לתת לי ליד, אני התחנה האחרונה לסיורנו להיום זו התחנה הזאת, ונקדיש מספר דקות לספר על ההיבט החינוכי של בית הספר הזה, בית ספר הירדן. בית הספר שנמצא בשכונת התקווה, בית ספר שנקרא הירדן. עד לפני מספר שנים בית הספר הזה אכלס כ-900 תלמידים מהשכונה, וכיום הוא מאכלס, אין אפילו יהודי אחד שפשוט לומד בבית הספר הזה. ישנם בבית הספר כ-550 תלמידים בבית הספר מכיתות א' עד ח', ותלמידים בגן הילדים 10 כיתות, מי שראה שם, היו שם רשימה של 6 כיתות. זה נקרא אשכול גנים משי הירדן, מכיל 10 כיתות. המשמעות של זה, של אותם 10 כיתות, בשנה הבאה הם יצטרכו לעלות לכיתה א' לפה, ואלה שיגדלו יצטרכו למצוא להם בית ספר אחר. המשמעות של זה היא פשוט משמעות גדולה מאוד מאוד בתחום הזה, של למצוא להם מקום חינוך בשכונה או במקום אחר. אנחנו, לפחות אני יכול להצביע לפי מה שאני יודע, לא תמיד הנושא של התכנון יכול להצליח לזהות את הריבוי הטבעי של אותם אנשים שמביאים את הילדים שלהם למקום הזה, משום שלא תמיד הם רשומים בספר, במרשם האוכלוסין של עיריית תל אביב, ויש פה בעייתיות גדולה מאוד מאוד. תארו לכם שכל יום מגיעים לכאן 350 ילדים קטנים בני 3 עד 6, 5.5-6, שנכנסים פה לאשכול, ולאחר מכן מקבלים הזנה חינם, מקבלים מסעות במידת הצורך, במידה והם מרוחקים עד 2.2 קילומטרים מכאן. וההתמודדות פה היא קשה מאוד מאוד בתחום הלמידה, כי משום שהתלמידים מדברים בשפות שונות, והמנהלת פה גלית, דוקטור גלית פה, היא מתמודדת פה יום יום, ולא חסרים פה בעיות של התנהגות, בעיות של, לא יודע אם לקרוא לזה אלימות, אבל בעיות דומות לאלה, וקשה מאוד לחנך פה, להגיע אותם למיטב, כפי שאותו בעל החנות נעמה דיבר. אתם רואים פה עוד מבנה יהודי נופל. ומי מממן את זה? המימון הוא מימון עירוני לכל דבר. החל מהלמידה, השעות החינוך, ההיסעים, התזונה, המזון, כל מה שקשור בזה, עיריית תל אביב, על פי מפתחות כאלה ואחרים. ואת הספר הזה הוא בניהול עצמי, אוטונומיה עצמית, שהם פשוט מקבלים את התקציב מטעם עיריית תל אביב על פי רבעונים. התקציב הזה הוא צבוע, והמנהלת עושה בהתאם לאותן הנחיות עירוניות כתוב להיטיב עם הילדים. לא קל פה, אני אומר לכם, לא קל. אם אתם תהיו כאן בשעות הצהריים המאוחרות, 2-3, תראו פה זרם של תלמיד זורם. הילדים מגיעים לאו דווקא בשעות המקובלות של 7:45 להגיע לכיתה, לפעמים 8:30, לפעמים קצת יותר מאוחר, ולנהל פה סדרים מסודרים בבית ספר לא פשוט. לאן הלכו כל התלמידים? כל התלמידים האלה, מאחר שהשכונה הזאת הזדקנה,
אמנם ישנם צעירים, סטודנטים וכולי, בית הספר הזה שנמצא שליד ליד היער של גן התקווה שנקרא גליל, הוא קלט חלק מהתלמידים, וכתוצאה מעיריית תל אביב הייתה צריכה להגדיל את הבינוי שם, וגם בבתי ספר שנמצאים סמוכים, בית ספר מודיעין ובתי ספר אחרים, אז ביזרו את הקליטה של התלמידים בבתי ספר אחרים. זו אחת הבעיות הקשות מאוד מאוד, משום שאנחנו צופים, כמו של הראייה שלי, שהתהליך הזה לא, הוא הולך ומתעצם משנה לשנה, ובית הספר שבח מופת שנמצא על רחוב המסגר מספר 7, הוא שמאכלס 99.9% אזרחים ישראלים לכל דבר מחבר העמים, שהם מגיעים ל-100% בגרות פלוס, ממש ברמות שאנחנו לא יודעים אותם. יצטרך להתפנות, בית הספר האחר ייבנה ברמת כביר בהיקף של למעלה מ-80 מיליון שקל, ובית הספר הזה יצטרך כנראה להעתיק את מקומו על מנת לתת לאוכלוסיות האלה לתת להם מענה. השנה אנחנו בגלל המצוקה אנחנו פתחנו בית ספר זמני בשכונת שפירה, שכולל 6 כיתות א' ברחוב ליבינסקי, על מנת לתת לצמצם את הבעייתיות של התלמידים פה, אבל אנחנו נערכים פה גם לפתוח כיתות אחרות. אם ראיתם פה את הגנים האלה שנמצאים פה, 4 כיתות הגן שהם היו בהתחלה, אלה ילדים בית הספר, ילדים שלאחר מכן יזינו את בית הספר הזה, וחלקם יזינו את בית ספר הגליל, שאי אפשר לבנות גן ילדים לכל תלמיד ותלמיד. אז זו נקודה חברתית ממעלה ראשונה שהיא הולכת ומתעצמת, ככל ש פשוט כמות התלמידים ילכו ויגדלו בשכונה הזאת, נצטרך למצוא להם פתרון ראוי, על מנת שהתלמידים האלה, אלא אם כן ימצאו פתרון אחר, בדוגמה של אותה עזיבה של התלמידים, של המשפחות מרצון, של אותם 20,000 תלמידים. היום בתל אביב, רשום או לא רשום, נמנים כ-60,000 אנשים מכל מיני מדינות זרים שמוצאים את פרנסתם ואת מגוריהם בשכונת נווה שאנן, שכונת שפירה שנמצאת ממערב לנו ליד התחנה המרכזית הישנה. בשכונה הזאת חלקם נמצאים ביפו, חלקם נמצאים בשכונת כביר, תל כביר, ושכונות הדרומיות באזור תל אביב. בבקשה, מה שאלת? רציתי לשאול, אם כל הילדים האלו הם ילדים של מהגרים לא, אני אומר עוד פעם, עיריית תל אביב ומדינת ישראל נותנת מענה אם אתה חוקי או לא חוקי, כל עוד שהוא נמצא, נכון, אנחנו מחויבים לו לזה, ולפעמים פה שיש קושי לזהות אם אתה חוקי או לא חוקי, זאת בעיה אמיתית שלא ניתן לזהות, וגם כתוצאה מהריבוי הטבעי הגדול מאוד, אני חושב שהבעיה הולכת ומעצימה ותעצים עוד יותר, אלא אם כן ימצאו לזה פתרון, כי זה משפיע גם על ההיבט החברתי, החינוכי של השכונה הזאת. התושבים לא ירצו לראות ביקיר, איפה שאת גרה אולי, או ברמת השרון, או ברמת גן, את האנשים האלה שמסתובבים. ומשנים את האופי של השכונה באופי הפחות יפה, אם זה אלימות, ואם זה גניבות, ואם זה כל מיני מעשים שפשוט לא יעשו, והעיתונות מספרת על זה, בוודאי שאמצעי התקשורת אתם שומעים את זה ב... ראש העיר מעדיף שיהיו בבית ספר משהו יסתובבו ברחובות, זה האינטרס שלו? תראה, שאתה כל כך בכסף? האינטרס שלנו, תראה, למצוא מסגרת חינוכית לתלמידים האלה, זה לא עניין של ראש עיר, אנחנו... לא, הוא לא חייב. מה לעשות עם התלמידים? מה להסתבר? נכון, ילד שיהיה ברחוב, הוא ילך לפשיעה, ילך לאלימות, ילך לגניבה ויעשה כל מיני מעשים שאחר מכן להחזיר אותו למוטב יהיה פי כמה. יש פה מסגרת חינוכית עם כל הקשיים שקיימים ו... או, אדוני, מה שלומך אדוני? מה שלומך? אתה גר בשכונה? כן, הכל בסדר? יש לו בסטה בשוק. אוקיי. אחרי שלך בסטה בשוק. אז אם יש שאלות נוספות, אני אשמח לענות. אם לא, אנחנו מסיימים את... שנייה אחת. אני אוביל אתכם עד הנקודה הבאה הגענו. תודה רבה לכם על ההקשבה. מי צריך להקשיב את השוק? למי צריך להקשיב את המכשירים? חבר'ה, תודה רבה ליואב, יאיר. תודה רבה.
יש פה 350 יואב, תגיד לאנשים להחזיר את חברים, כל מי שקיבל מכשיר מתבקש להחזיר את זה לעמית הררי.